ששמעו על המושג הזה פעם. צריך לשמוע על המושג הזה קבלי. מושג קבלי. נקרא אור ישר ואור חוזר. אור ישר זה השפעה... אור ישר זאת השפעה ישירה, למעלה למטה. אור חוזר זה מלמטה למעלה. אז כדאי לשים לב לביטוי הזה פה. מן הכלל אל הפרט זה נקרא אור ישר. תכף נראה את המשמעות של זה. יסוד התגלות פעולה היא יסוד הכלל. ומאושרה של האורה האלוהית הרבה הזורמת בקרב הכלל, המלבבת וזוהרת בגילוי ובבליטה רבה, ברישומה הרוחני של האורגניות המלאה המיוחדת שלו, מתמלא הפרט שהוא מחובר אל הכלל ושהוא חלק מחלקיו, סגור סוגריים, מילוי שלם וגמור. זאת אומרת, בוא נסביר אולי את ה... נסביר פה את היסוד של הדברים, כי גם בהמשך זה יהיה נובע מתוך היסוד הזה. היסוד שהוא אומר פה זה שכאשר המצב של הכלל הוא מצב בריא ושלם וטוב, זאת אומרת שהאומה כולה חיה חיים מעשיים ורוחניים ביחד בחיבור שלם, כל אדם פרטי ניזון מהאומה, מהחיים המלאים האלה של האומה. כל אדם שהוא חלק מהכלל הזה הוא מקבל אוטומטית. השבוע המשלנו את זה בשיעור אורות התחייה, המשלנו את זה לאדם בריא שהלב שלו עובד בקצב כמו שצריך, בקצב חזק. כל האיברים של הגוף, גם האיברים הרחוקים ביותר, קצה הציפורן ואיברים דקים ורחוקים, מקבלים כל הזמן מהלב הזה שעובד כמו שצריך, שמתפקד כמו שצריך. כל האיברים מקבלים כל הזמן הזרמה ושפע, וזה נותן להם חיות וכוח רוחני ושמחה מהכוח של הכלל. כלומר, כאשר ניקח את המציאות של בית ראשון, של מלכות שלמה, המציאות השלמה הזאת של חיים לאומיים כלליים שהם אלוקיים, כל האנשים הפרטיים הרגישו דבקות רוחנית, הרגישו שמחה רוחנית, הרגישו התעלות רוחנית, הרגישו מצב רוחני מאוד טוב, בלי שהם היו צריכים כל כך הרבה לעשות עבודה מעצמם. זאת אומרת, העבודה שהם היו צריכים לעשות מעצמם זה להיות מחוברים לכלל, כן? לא חלילה להתנתק. מי שבכוח מתנתק, אז הוא לא ירגיש את זה. אבל מי שרק, נקרא לזה, מזרים את עצמו לתוך המציאות הכללית הזאת, הוא כבר יקבל מהכלל באור ישר, בהשפעה ברורה ובלי הרבה בעיות, יקבל את המדרגה הרוחנית הגבוהה והטובה ממדרגתו הכללית הגדולה של הכלל. למה חשוב לא להגיד את זה? בגלל ההמשך, תראו את ההמשך. על במותי אב דורכת האורה הכללית הזאת, במותי אב זה ביטוי של דבר עליון, כן? על העננים, כאילו, אני נמצאת ממש בעננים. עכשיו שימו לב למשפט הבא. הוא יזכיר לכם את שבוע שעבר. ואינה זקוקה לדבר על דבר קבלת הפרס של היחידים הפרטיים שלה. שיסוד חייהם הוא שלם רק לפי אותה המידה שהם חשים את התמלאותם כולם בחיי הכלל. הדבר הגדול הכללי של והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוהים ואתם תהיו לי לעם, שנותן עוז ועוצמה בתוך כל נשמה יותר מכל מה ששום אמת קנויה בדרכי היגיון תוכל ליתן, הוא יסוד הכל. כל הדברים האחרים המתפרטים ועורכים בעתק הרעיון מעט או הרבה מזיו ההורה העליונה הזאת, הם רק מסובבים ממנו ובאים על ידו.
עוד משפט אחד, כשהנשמה העליונה האלוהית הזאת מחיה את האומה, היא מתרוממת בגודלה ובתעופת רוחה מעל כל הגבולים וההבדלים הפרטיים המחלקים בין המצבים השונים של החיים. כל רעיון לא יוכל לבוא אז על דבר חילוק שבין חיי עולם הזה לחיי העולם הבא. למה? כי במעמקי כל נשמה מוטבעת היא הידיעה שאין לפני היראה האלוהית גבולים ומעצורים, שהחיים האלוהים אינם נפסקים עדי עד ואינם בעולם הזה ובעולם הבא, ובוודאי מוצאים הם להם בכל מצב של חיים ותנאים. כלומר, אם אתם זוכרים, שבוע שעבר הוא דיבר על מה? מתי התחילו בעם ישראל לדבר על העולם הזה והעולם העולם הבא ועל תחיית המתים והרצאות על הישארות הנפש ועל ההוא שהיה שם וחזר ומספר לנו שאכן זה היה, כי היה לו מוות קליני והוא ממלא עולמות, כי אנשים צריכים להאחז ברעיון הזה שיש עולם הבא, כי הם כבר לא בטוחים שיש עולם הבא, הם לא בטוחים שיש שכר, אז צריך להגיד להם שיש שכר. מתי זה התחיל כל זה? לא בבית ראשון. אחרי שנחרב בית ראשון והלכנו לגלות / קו נטוי לבית שני, אז היינו צריכים חיזוק בדברים האלה. למה? כי כאשר בית ראשון היה בנוי, וכאשר מלכות ישראל הייתה בשלמותה, לאף אחד לא הייתה שום בכלל הווה אמינה שאין עולם הבא. הוא בכלל לא חשב על זה, הוא כל כך, איך הוא מביא פה את הפסוק הזה מפרשת בחוקותיי. התורה מבטיחה מה השכר על קיום מצוות, והתהלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוהים, ואתם תהיו לי לעם. אז מה ההבטחה פה? אני אלך בתוככם, רשי שם אומר, זוכרים מה רשי אומר? לומדים חומש עם רשי כל שבוע. לא? משתדלים. משתדלים, לא אתה מספיק להשתדל, צריך להצליח, לא מספיק להשתדל. מצליחים גם. כל שנה, חומש עם רשי, כמה שנים, ואתם סגורים על התורה, ככה כמעט בעל פה עם רשי, וזה נכס מאוד מאוד גדול. אז לא להסתפק בשנה אחת לעשות את זה. כשאתם בישיבה, תעשו את זה. אגב, בחיים רצים, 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 ולא תמיד מספיקים, ובקושי מגיעים לשבת ככה עם הלשון בחוץ, ושניים מקרא כזה מהיר עם אונקלוס, ואת הפעם השנייה כבר עושים עם השליח ציבור, וככה סוגרים בלחץ את השניים מקרא. בישיבה יש זמן, אז בזמן הזה צריך כל יום, זה לוקח 10 דקות כל יום, לא יותר, רבע שעה מקסימום, את השעה משלימים ביום שישי ובשבת, את הפרשה עם רשי. אבל רשי, זה להבין רשי, לא רק קורא אותו ככה, כמו תהילים. אז רשי אומר, תהלתי בתוככם, רשי אומר, כאחד מכם. כאחד מכם, זאת אומרת, המציאות האלוקית היא פה, נמצאת פה, בפשטות, כאילו, בכל החיים, כל הזמן רואים אותו. רשי אומר את זה על גן עדן. אין? גן עדן. אמר, תהיה לך בגן עדן כאחד מכם. זה, אני מתארכתי בשבילכם, בגן עדן כאחד מכם. יכול להיות, אני לא רואה אותו. אני זוכר, הפסוק הזה סתם כפשוטו, הוא לכאור ההבטחות על כוזרים, את הפסוקים האלה, על העולם, על ההבטחות שהן בעולם הזה. אבל בסדר, בואו לא נלמד רש"י עכשיו. הרמב"ן אומרת. הרמב"ן. קיצור, והתהלכתי בתוככם והייתי לכם לאלוהים, כאן, בתוך החיים, בתוך הפרנסה, בתוך הגשם, בתוך המלחמות, בתוך החיים הכלליים, הציבוריים האלה, כל פרט מרגיש את האלוקות, ולכן אין לו בכלל ספקות. הוא אומר, זה מה שהרב אומר פה, לכל אחד ברור שהקדוש ברוך הוא נמצא, ולמה שבעולם הבא הוא לא יהיה? מה, הוא מפסיק להיות אחרי שאדם מת, אחרי שמשהו נגמר פה בכלל? אלוקים זה נצחיות, ולכן גם יש עולם נצחי. זה ברור לו, בכלל אין לו ספק על זה. ספק לו שיש שכר, הוא בכלל לא חושב על השכר. הוא עושה את המצוות כי הוא מאמין בהם, כי זה אמיתי, כי זה נכון. ובסוף השכר לבוא בגללה, כמו שהרמב״ם מתאר את זה שם בהלכות תשובה, איך אדם צריך לעבוד את השם, הוא צריך לעבוד אותו כי זאת האמת. הטובה? הטובה גם תבוא, אבל לא בגלל זה הוא עובד. זאת המציאות השלמה של בית ראשון. כשזה נפסק, התחילו הספקות, התחילו הכרסומים, התחילו הבעיות, ואז היה צריך את החיזוק הזה על עולם הבא ועל שכר המצוות ועל כל הדברים האלה התחילו אז. אבל הרב ממשיך. אבל אין כל רעיון הולך אפילו למצוא צורך לצייר
את האופי המיוחד של אותם החיים, שאין לנו מהם רק מושג כללי, הדבר הווייתם, הכוונה היא לעולם הבא. כמו שאין לנו מושג מהאורה האלוהית, כי מה שאנו חשים את מציאותה, ומתענגים מזיבה, בכל עומק נפש, רוח ונשמה. אז אין לנו צורך, במציאות של, בית ראשון, נקרא לזה בקוד, אין לנו צורך עכשיו להתחיל לצייר לנו את העולם הבא, ולהתחיל אנחנו חיים את האלוקות עכשיו, ואותה אלוקות שאנחנו חיים עכשיו, ברור לנו שהיא גם תמשיך איתנו הלאה, ולכן לא צריך להתעסק עם זה. למה דווקא בבית שני לא היה? למה היו צריכים? כי בבית שני, הבית שני הסתלקה שכינה מישראל. כל הגילוי האלוקי היה בהמון המון, בכמה וכמה דרגות, פחות מבית ראשון. ולא הרגישו את אותה, לא היה והתהלכתי בתוככם. והגמרא ביום אומרת, חמישה דברים לא היו בבית שני, לא היה אש על המזבח, ועוד כמה וכמה דברים שלא היו. ארון נגנז, כל מיני דברים לא היו, והמשמעות הייתה, המשמעות המעשית הייתה, שמבחינה רוחנית הייתה רמה נמוכה יותר. אז לא היה צורך לדבר וגם לצייר ולדמיין את העולם הבא, מה שעכשיו יש צורך, בבית שני היה צורך. ולא עוד אלא, שהביטחון הפנימי וההתעוררות הכללית הם כל כך עזים, נעימים ואדירים, הכוונה היא הביטחון הפנימי מבחינה רוחנית, בחיבור לקדוש ברוך הוא, הדבקות הטבעית, עד שאינם מפנים כלל את המחשבה הכללית החיה בכל עוזה והדרה, לדבר על אודות מצבים כאלה שהדיבור הפרטי שבהם מוכרח הוא כבר להתאפס באותה ההקטנה של דאגת הפרט. מתי מתחילים לדבר על העולם הבא? כשאדם מתחיל לדאוג, רגע, אני עושה את המצוות, זה משתלם, יהיה לי עולם הבא, לא יהיה לי, יהיה שכר, לא יהיה, זה כבר קטנות, זה כבר ספקות. אבל לא היה צורך בכל זה, כי לא היה את כל הדאגות האלה. כי האורה האלוהית המפולשת באוצר הכלל, מכה גליה ברוב אומץ, כמו שאמרנו קודם, הלב הזה, הלב המלא חיים, מלא זרימה, ואין צורך לשום חשבון של שלי ושלך. כל החלוקה הזאת, כל הקטנות הזאת של מה שלי ומה שלך, מה אני אקבל, מה אתה תקבל, כל זה לא היה קיים, אלא יש מין מציאות גדולה, רחבה, בריאה, שיונקים ממנה, כל הפרטים יונקים ממנה ומתמלאים ממנה. ואותו העוז האלוהי המרהיב, השורה באומה בכללה, שהוא מתבלט על ידי מילוי כוחו האלוהי בכל רגשות לבבה, בנטיותיה הפוליטיות, בקוממיותה הפנימית ובהתפשטותה הגיאוגרפית, בית ראשון, מלבו חמת, איפה המלכות של שלמה? מלבו חמת עד נחל מצרים, מלכות גדולה, חזקה, מעצמה ואלוקית. לא תגיד מלכות ורק מלכות. מלכות, כוח, אבל אלוקית. כל העוצמות האלה, הפוליטיות, הזקיפות קומה הזאת, ההתפשטות הגיאוגרפית, היא מתעלה מאליו בתמצית המוסר הפנימי הרבה יותר מכל מה שתוכל ליתן כל השקפה פרטית עמומה של חיי הפרט שאחרי מיטת הבשר. מה נותן יותר כוח לאדם לעבוד את השם? האם זה שאומרים לו, תשמע, יש עולם הבא, ובזה רוצים לתת לו חיזוק, מבטיחים לו שם בכיוון השלילי, מבטיחים לו 60 מעלות צלזיוס, ובכיוון החיובי מבטיחים לו עולם הבא, משהו מתוק מדבש, כדאי, או פשוט מציאות חיים טבעית של העולם הזה, שהיא טבעית לגמרי, והיא מציאותית לגמרי, אבל היא כולה מלאה במוסר, בערכים, ברוחניות, בכל ההתנהלות שלה, הכללית, כל הממשל, סנהדרין, כל הצבא, כל העסק הזה עובד, הכל עובד בצורה רוחנית, הכל. אז אדם, במציאות כזאת, אדם לא צריכים לשכנע אותו ולא צריכים לחזק אותו לעבוד את השם דרך כל מיני הבטחות וכל מיני חיזוקים מהעולם העתידי ומהשכר והעונש להבדיל, אלא כל המילוי מגיע מהמציאות עצמה של החיים הכלליים האלוקיים שמזרימים דם עד כל נפש פרטית וממלאים אותה בכוחות אלוקיים בדבקות
גדולה מאוד, יומיומית, שבאה לידי ביטוי בחיים היומיומיים, ולא באיזה פרישות או משהו כזה. זה בתקופה אוסרת, הרב, לא? מה? זה בתקופה אוסרת. היום חייב להגיד, יש לך סיבה פה, ויש לך איכות ימים בזה. היום אנחנו, בעזרת השם, מתחילים לחזור למציאות, אבל אנחנו בדרך, כן. אבל אם מדברים על המעבר, פה הדיבור על המעבר, בית ראשון לבית שני, אז זה כמובן מאוד ברור. בית ראשון, חוץ שלמה, מציאות שלמה, בית שני, חורבן, גלות 70 שנה, חזרה בית שני. עכשיו מתחילים כל הדיברנו על זוקים, ביתוסים, שכר ועונש, עולם הבא, כל הדברים האלה, עכשיו פתאום תופסים כוח מאוד רציני, כיוון שזה מה שנותן את הכוח. הפרט לא מקבל את היניקה שלו מהכלל. מכלל ישראל, מכלל המציאות ההווית כאן בעולם הזה, וכדי שיהיה לו כוח, כדי שהוא יאמין למה שהוא עושה, כדי שיהיה לו איזה יכולת באמת להידבק, הוא נאחז בענייני העולם הבא, וזה נותן לו את הכוח. אפשר להגיד שכל היציאה מהמציאות של החיים בימי שלמה, בעצם שיותר ויותר אנשים לא פחות מחוברים לכלל. זה המציאות. לא, אז מר, זה שזה... בכל עם כל העם רואה, לא צריך עולם הבא, כל זה... אני רואה כאילו את הגן עדן פה על האדמות. בדיוק. אז מה הסיכוי שבן אדם יעבוד עבוד הזרה? מה הסיכוי? שמלאכת. דיברנו על זה כבר הרבה פעמים. לא, אני אומר, כשאומרים את העניין של הקבלה מהכלל. נו. אז השאלה היא, עם כל המציאות שהעם ישראל יצא הגלותו, מה ידע זה שהעם לא היה מחובר בכלל לכלל, כפרטים? היה תקופות קצרות שהוא היה מחובר, אבל היצא רק, כמו שאמרנו, מעולם לא יצא לפנסיה. הוא לא יוצא בגיל 67, הוא רק ב-120. רק בגיל 120 הוא יוצא, הוא לא יוצא אף פעם. הוא עובד, גם כל הזמן הוא בפול טיים. זאת אומרת, כל המציאות השלמה הזאת וכל היופי הזה, הוא פוטנציאל אדיר, שגם היה תקופה שהוא גם היה באמת חי. אבל זה לא החזיק. כשזה לא החזיק, אז מילא, מה היו העובדות? העובדות היו התחלה של ניתוק מהכלל, זה ברור. הרי אם כל הזמן היו מחוברים באותה אינפוזיה, נקרא לזה, באותה אינפוזיה באמת חזקה לכלל, אז אף פעם לא היו חוטאים, כי כבר היו מחוברים לזה. אז ברור שמול העוצמות האלה היה במקביל עוצמות מקבילות של היצר הרע, שהוא כל הזמן יש מאבק, ולא הצליחו. בגדול, עם ישראל, נדבר על יחידים כאלה או אחרים, אבל בגדול, עם ישראל לא הצליח. מילא לא הצליח, אז המשמעות היא, אתה צודק, זה ניתוק מהכלל. ניתוק מהכלל מעמיד את הפרט מול עצמו ואין לו את היניקה הזאת, אין לו את היניקה הזאת. מילא עכשיו, מה שייתן לו כוח זה ההבטחות של בית שני, העיסוק הזה בעולם הבא ובשכר ועונש וכל הדברים האלה. אין העין ויתר החושים, שורשי שאיבת המושכלות, שולטים שם לסמנם באופן גלוי ומבורר, שיוכל להופיע נהרה עצומה בדוגמתה של אותה האורה האלוהית המוחשת בכל עוז חיי הלאומיות הכללית, בכל נכסיה המוחשים והרוחניים, בבליטה חריפה המרוממת את הרוח וממלאתו חיים. ומה שאין צורך להרחיב ולפרט, זורח ומעלה. ההערה העליונה הכללית הזאת של האומה, היא מתעלה לחיי נצר באלוהים עליון, מעל כל גבול, זמן ומקום, בעוז חיי עולמים, ובשפעת השלמות והיכולת המלאה לאין חקר. ועל ידה מתנוצצת גם ההזרחה של אותן האמיתיות הפרטיות הצפונות בגנזי אוצרות החוכמה העליונה. ואת כל זה תיאורים, לא נתחיל ככה באמת לדוש פה בכל מילה ומשפט, אבל העיקרון הוא ברור, זה הכל תיאור של אותו מצב שלם שהיה בבית ראשון, שפשוט מילה בכוחות אדירים שלא לא הביאו לצורך להתחיל להגדיר ולפרט בצורה מדויקת בדיוק מה הולך להיות לעתיד לבוא בכל מיני דמיונות כאלה, וכמו שאמרנו ככה בצורה קצת צינית, לא צריך את ההוא שיחזור מהמוות קליני כדי לקבל עכשיו איזה תקווה שאכן יש איזשהו עולם ולחשוב, וכמו שהוא אומר פה, עם החושים, להרגיש, להלהיב אותך, שזה, זה היה בצורה טבעית, חיו את זה כולם בצורה מלאה. כשזה נפסק, התחיל הצורך בדברים האחרים. עכשיו הוא מתחיל להיכנס
עד עכשיו היה יותר תיאור של בית ראשון, השלמות של בית ראשון. עכשיו מתחיל הרב לעשות את ה-אבל. אבל חשכת הלילה היא שגרמה, דהיינו החורבן, להרחיב את חוג הרעיון של האדם. בהעיפו עין השמיימה על מרחבי אין קץ ועולמיהם. כלומר, כשנחרב בית ראשון, אנחנו צריכים להתחיל להסתכל ולחפש את, את, את הקדוש ברוך הוא, איפה הוא נמצא, ולתאר את העולם הבא, ולחפש אותו, ולחוש אותו, ולדבר עליו, ולהבטיח אותו. וחשכת חורבן בית ראשון, וסילוק השכינה העליונה, האידאה האלוהית, מהתגלות בהווה, באוצר החיים של האומה, היא שגרמה להרחיב את אופק המחשבה של האומה ולעדנה בנסיעת עין למרחקים. המרחקים האלה זה לחפש את העולם הבא. תחילים לחפש את העולם הבא. ולפרט את מה שהיה גנוז ובלוע בזיו אורו של הכלל כולו. קודם הכל היה חי בפנים, כולם היה ברור להם, היה פשוט להם, לא היו צריכים להסתכל רחוק כדי לראות את זה, זה היה כאן, זה עכשיו, גן עדן בעולם הזה. כשנגמר הגן עדן בעולם הזה, צריך להתחיל לחפש את הגן עדן שם, בעולם ההוא, בעולם הבא. זה נשמע כאילו אומר, חשכת החורבן בית ראשון, זאת אומרת, עצם החורבן מתחיל את הניתוק. כאילו... לא, אמרנו שאין מציאות לחטא אם אנשים חורבנים לכלל, אז כאילו... אז יש לפני החורבן היה חטאים, הוא אומר... לא, יש חטאים. החורבן חושף. איך כתוב שם בגמרא, שהוא אמר לו, בית חרוב החרבת. זה היה טיטוס, על אדריאנוס, למי זה היה? שהוא אמר לו, או לנבוכדנצר, אמר לו, בית חרוב החרבת. הבית בעצם כבר נחרב מהמעשים של עם ישראל. אחר כך יש את האקט. אוקיי, בפטיש. המעשי שגם הבית עצמו נחרב. וברור שהתשתית של ההרס היא נמצאת כבר קודם. וגם מה שאמרנו קודם, יש התמודדות, יש קשיים, יש צערה, ויש, הוא מצליח לפעמים. ברגע שאין את הגן עדן פה בתוכנו, מתחילים לחפש אותו רחוק. הלימודים הגדולים והעמוקים, המתפרצים למעלה מהחושים והגבלותיהם, ונוסעים דעם למרחקים על אותם הגדולות של חיי העולם הבא, ותחיית המתים, וחיי הנצח בכלל, וכל חליפותיהם ושינוי צביוניהם, אלה אשר היו מקודם קניינם של יחידי סגולה, שימו לב, הגדולים בעם ישראל תמיד ידעו מה זה העולם הבא, ומה זה תחיית המתים, ומה ההבדל ביניהם, ושיש אותם, ו... אבל הם לא היה צורך להתחיל לעשות מזה עניין, ולדבר על זה, כי הציבור כולו חי את זה בצורה פשוטה. עכשיו, שזה כבר לא חי פה בצורה פשוטה, עכשיו זה יוצא מרשות היחידים האלה, ומתחיל להיות רשות הרבים, מתחילים להסתכל למרומים, למרחקים, ולחפש את הדברים האלה ולדבר עליהם. זאת אומרת, בתקופה בית ראשון הם לא היו פרטים? לא, הפוך, הפרטים קיבלו את כל הכוח הרוחני שלהם מהכלל, ולכן לא היה צורך בכלל להתעסק עם הדברים האלה, כי זה היה, כולם חיו את זה בצורה טבעית, את האמונה בעולם הבא, ובשכר ועוד בשכר שיש, וכל הדברים האלה. להפך, עכשיו הם חיים כפרטים. עכשיו שאין כלל, שנחרב בית ראשון, מה שחרב איתו זה כל הלאומיות. אין עכשיו לאומיות ישראלית כללית, אין אומה, יש אוסף של פרטים. הפרטים האלה, ממה יקבלו את הכוח שלהם? כל הכוח שלהם לפני כן היה מכוח העם. ממה הם יקבלו עכשיו את הכוח שלהם? אנחנו ציירנו את זה ביום ראשון באורות התחייה. ציירנו את זה בצורה הזאת. פה יש את האומה. האומה היא בעצם הלב והאנרגיה המרכזית, שזה כמובן הודיע מזה שפה התורה, בתוך העיגול של האומה, יש פה תורה ועולם הבא ושכר ועונש, והמון המון דברים שהם יוצרים את הכוח הפנימי של האומה, אבל לא מגדירים כל דבר עכשיו בנפרד מה נותן לאומה כוח, כי זה מציאות שלמה שחיה בתוכנו, והכל נמצא בפנים, והעיקר זה האומה, זה הלב, וזה אנחנו מבינים. מזה כל הפרטים מקבלים את הכוח שלהם. כל אדם, ראובן, שמעון, כל אחד מקבל את הכוח שלו מפה. עכשיו, כשהאומה, נעשה עליה ככה איזה איקס כזה, לצורך העניין, חורבן, החורבן משמעות שלו אין אומה, אין לאומיות, אין לב.
תארו לכם אדם בלי לב, כמטאפורה. אדם בלי לב, אז אין לו, כל האיברים שלו בעצם הם מתנתקים, אין להם מה לקבל חיים. אז אם מה יקבלו חיים בכל זאת? מה שהם קבלים חיים זה שעכשיו כל פרט כזה, כל אדם כזה שהוא עומד עכשיו לעצמו, ואין לו את העניקה הזאת, העניקה הזאת בטלה לו, מאיפה הוא יקבל כוח עכשיו? קודם כל הוא קיבל את הכוח שלו מפה. הוא קודם כל הזמן היה מחובר לפה, והוא קיבל כוח, עכשיו אין לו את זה. ממה הוא יקבל כוח? הוא מקבל כוח עכשיו מזה שהוא אומר לעצמו, עולם הבא, ויש שכר, ויש פרטי מצוות שדיברנו עליהם גם כן בפסקה הקודמת. אז הוא מתחיל להתדבק בכל פרט מהמצוות. לא שלא קיימו לפני כן את כל פרטי המצוות. אבל כל פרטי המצוות היו כחלק במכלול כללי שלא, שבצורה טבעית, שמרו שבת, עם כל הפרטים של שבת, אבל העיקר היה שבת, דבקות אלוקית, שבת, מעין עולם הבא, לא מצד עולם הבא שבשבת, אלא מצד המדרגה הרוחנית שיש בשבת, וגם ברור שכדי שתהיה שבת צריך גם לא לברור עצמות מהדגים, אבל כשאין את כל הערך של שבת הגדול ואת כל החיות הזאת, אז מה נשאר? מה שנשאר זה איך אוכלים את הדגים. בזה נאחזים, ובעולם הבא, כי אין משהו אחר. אין אומה עכשיו שלמה, חיה, מלאה. ואז צריך את הפרנסה עכשיו של היחידים, שהם עומדים לבד בעצם. כל ציפורן כזאת צריכה עכשיו לחיות, כל אצבע קטנה צריכה עכשיו לחיות, איך היא תחיה? היא חיה מזה שהיא מתחברת לחזק, לדברים האלה, דרך חכמי ישראל, כן, דרך, תמיד יש באומה אנשים גדולים שהם נותנים את ה... הם מכוונים, הם נותנים את הכלים, אבל זאת המציאות, זה... ולכן עכשיו מדברים על העולם הבא, ותחיית המתים, וחיי הנצח, מה שקודם היה רק קניין של יחידי סגולה, עכשיו זה קניין כללי לאומה. על ידם שאפה הרוח. עכשיו כל היחידים מקבלים כוח מזה שאומרים להם, אל תדאגו, תחזיקו מעמד, תמשיכו להאמין בהשם, תמשיכו להיות יהודים, תמשיכו לזה, כי יש לכם, יש בסוף שכר, זה יגיע. חייבים להגיד להם את זה, וכל הזמן לחזור על זה, הרמב״ם צריך לעשות את ג' עיקרים, ולהגיד שיש זה, ויש זה, ויש זה, לכתוב איגרות לחבר'ה, לאיגרת תימן, לאיגרת חיית המתים, לאיגרת זה. הם המשיכו לה את האורה האלוהית במובן רחב ונהדר, החובק בזרוע וזור ומעד, ונותן מחייה לרעיונות מתנשאים, אשר הכיכר של ההגבלות החושיות צר להם. זה לא טוב דווקא? מה? זה לא... מאז יצא מתוק כזה שעכשיו... יש. אז תמיד, איך הגדרנו את זה פה תמיד בשיעור? הגדרה... יש לך תחילה של הבדיעבד, נכון? זאת אומרת, כל ההנהגה האלוקית את העולם זה כל הזמן לך תחילה של דיעבד. זאת אומרת, אדם הראשון חטא, זה דיעבד, זה לא טוב שהוא חטא. אחרי שהוא חטא, יש עכשיו דרך חדשה איך מנהיגים את העולם, והיא עכשיו הופכת להיות לך תחילה. אבל בדרך השם דווקא זה נראה שזה דווקא בכוונה. בכוונה? כאילו זה נראה לי, זה נכון. אם הוא לא היה חוטא, אז לא היה כל העולם הזה, כאילו היה נרשם מגיעים לעולם הבא. כאילו לכן, כאילו הקדוש ברוך הוא בעצם בכוונה גם לאדם לחטוא, כדי שיגיע כל ה... לא יודע, אני לא רוצה להיכנס לכל הזה, כי להגיד ממש בכוונה גרם לחטוא, זה ודאי קשה מבחינת היכולת הבחירה. הוא אומר, אני לא חושב שהוא אומר ככה, הוא אומר שהייתה לו אפשרות, אם הוא היה מתקן, הוא היה בעצם מזכך את העולם מיד ל... יש על השלמות. עדיין עולם חומרי מעשי, אבל במדרגה הרבה יותר גבוהה, בעצם מדרגת תחיית המתים שאנחנו מדברים עליה היום, היא הייתה מדרגה שהאדם הראשון היה מגיע ללא היה חוטא. אי אפשר להגיד שלא היה לו לגמרי בחירה. יכול להיות שרמת הבחירה שלה הייתה יותר קשה. היה צריך לחטוא, לא שחייב אותו לחטוא, כאילו פשוט... היה אופציה, הפוטנציאל לחטוא, הוא עצמו, האמירה, שאתה יכול לתקן כבר את זה, אבל הקדוש ברוך הוא לוקח בחשבון שלא תצליח, ואז יהיה דרך איך עכשיו נעבוד. ואז הדרך תהיה, זה מה שאנחנו קוראים, הלכתחילה של הבדיעבד. זה כן דיעבד, אבל אחרי שהוא חטא יש עכשיו דרך איך מתקנים. זה כל הזמן ככה, יש בית ראשון,
היה יותר טוב שלא היו חוטאים ו- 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 ולא היה צורך בבית שני, והיו מתקנים ישר, היו חוזרים למדרגת אדם הראשון לפני החטא. אבל לא, אז זה לא הלך, אז יש דרך איך לתקן. ואז נהיה דברים שהם מכתחילה, זאת אומרת, יש פה דברים טובים, אבל הדברים הטובים האלה הם דברים שבאו בדיעבד, היה עדיף, היינו יכולים להשיג אותם בדרך ישירה, בלי להזדקק לכל הסיבוב הגדול הזה של, של הגנות הארוכה הזאת. אבל כיוון שלא זכינו, אז יש גם דרך עכשיו איך לתקן. ועד יש פה דברים טובים, בית שני, אמרנו שהוא היה מלא בדברים טובים, ובזכות זה, במרכאות, בזכות זה שעכשיו אין את הנבואה, ואין את כל האור האלוקי הגדול הזה שהיה קודם, את האומה הזאת המלאה חיים, עכשיו כל פרט צריך להתמלות בעצמו, וצריך ואז באים יש הכנסת הגדולה, מתקנים תקנות, וזיכרונות למקדש, ומרבים את התורה, ומפרטים אותה, ועסוקים בה. הרבה דברים, עושר גדול, קיבלנו מהדבר הזה, אחרי שהיינו חייבים אותו. בלעדיו, אי אפשר. ובלי זה גם אי אפשר היום. זאת אומרת, זה לא שהיום אפשר לדלג פתאום להגיד, טוב, אוקיי, חזרנו לארץ, בוא נחזור עכשיו, אופש, נחזור לבית ראשון, בוא נדלג עכשיו על 2000 שנה, כי הרי כל זה בדיעבד, נכון? זה היה בגלל אחר. אז בוא נדלג עכשיו על 2000 שנה. ובגלל זה בית שלישי יותר גדול. בית שלישי יותר גדול, בגלל שהוא כולל את בית ראשון ובית שני. זאת אומרת, יש לו גם את ה... הוא גם מחזיר מצד אחד את, ה... את הנבואה ואת כל האור האלוקי שהיה בית ראשון. מצד שני, יש לו את כל הנכסים של בית שני. זאת אומרת, יש לו את כל, את כל הפיתוח של המשנה והגמרא והפוסקים. וכל ספרי האמונה והמוסר וההלכה, זאת אומרת, כל האוצר הזה, שזה אוצר אדיר של אלפי שנים שעם ישראל יוצר אותם, זה אוצר שהיום הוא אי אפשר בלעדיו. אבל הסקירה שהרב עושה פה זה להבין מאיפה זה באנו, איך הגענו לזה שעכשיו היינו צריכים כל כך להסתער על הפרטים ועל התיאורים המדויקים של עולם הזה ועולם העולם הבא וכל מיני מחיית המתים, כל מיני דברים בספרי אמונה שנותנים לנו כוח. רס"ג והרמב"ם וכוזרים וכל אחד מהכיוון שלא מחזק אותנו, מה שלא היה צורך לפני כן. לפני כן, זה היה צריך כל שנייה. אדם שחי לא שואל את עצמו, לא צובע את עצמו כל שנייה אם אני חי. הוא חי. הוא לא צריך כל שנייה, רק אדם שנמצא בחושך צריך כל שנייה לעשות חשבון. אם עכשיו אור או לילה או אור בחוץ, אדם שנמצא ורואה, העיניים שלו פקוחות, הוא רואה איפה הוא נמצא. והוא חי את מה שהוא נמצא, ולא צריך כל שנייה שהסבירו לו איפה הוא נמצא ויוכיחו לו שהוא... שהוא כאן. אז זה בית ראשון, בית ראשון. חווים את האמונה, והיא כאן, וזו, ולא צריך כל רגע לכתוב ספר הזה, ולהסביר את זה. אה? אבל כיפור זה היום היחיד, או אולי כל שבת. יש הערות, יש כל הזמן הערות כאלה, אבל זה הכל מדרגות של בית שני, כל האור הזה נלקח, החושך, העולם נהיה. כשאדם חולה, אז הוא צריך כל הזמן באמת להחייה, כלומר החייאה, הוא צריך החייאה, והחייאה היא לדמות כל הדברים האלה. גם תקנות וריבוי של לימוד ופרטים וערכים, עולם הבא, כל הדברים האלה, זה הכל החייאה בזמן הזה של בית שני, של הגלות הארוכה הזאת, שהיא כוללת את בית שני. זה החייאה, שהחייאה הזאת, בסופו של דבר, היא בעלת ערך גדול. בדיעבד, עוד פעם, היא בעלת ערך גדול מצד עצמה. טוב, אני חושב שנעצור פה, כי מהפסקה הבאה יש יציאה לעוד כיוון מעניין, וזה עכשיו הוא ילך להסביר למה הדתות האחרות נוצרו גם כן בשלב הזה. ואתם מסתכלים היסטורית, אז הנצרות מתפתחת, מתי? בזמן, למעשה אותו האיש, יימח שמו הנוצרי, הוא בן דורו של יהושע בן פרחיה, איתי הארבלי. הזוגות היו בין ה... לסוף בית שני הזוגות האלה. הזוגות הם... לא, הזוגות הם באמצע בית שני. הזוגות הם באמצע בית שני. יש אנשי כנסת הגדולה, את הראשונים שנמסרו להם, שמעון הצדיק, שמעיה ואבטליון, אחר כך זה מתחיל הזוגות, שזה בעצם במרכז בית שני. אחר כך בסוף בית שני זה כבר התנאים האחרונים שגרים, שהם עדיין חיים בתוך בית שני. שמיים, הילל, התנאים שלו נמצאים ב... מה?
כן, סוף תקופת הזוגות והתחלה תקופת התנאים. בזמן הזה צומחת הנצרות. מאוחר יותר, כמובן, האסלאם, כבר כמה מאות שנים אחר כך, אבל האם זה מקרי? ודאי שלא. כלומר, ברור, לרב ברור שצמיחה של דת כזאת משמעותית, מבחינת כמות האנשים שהיא עוגדת אליה והתפשטות שלה בעולם, לא יכול להיות שזה מנותק מהמהלך הרוחני שקורה לעם ישראל. אלא זה מכוון בדווקא. זאת אומרת, יש בבית הזה, זה לא היה יכול להיות. זאת אומרת, סתם ככה, אם לא היה את הירידה, היו גויים, היה מסוער, אבל הם היו שם יוצא לנוח כזה, נגיד. נכון, בדיוק. לא הייתה ירידה, אז כל העולם הוא יותר גבוה, כל העולם יותר גבוה, ישראל יותר גבוהים, גם כל העולם, הגויים הם גויים, יש להם את הגדרים שלהם, אבל הם לא מפתחים דת אחרת. כן. אלא הם אמורים, זה הצעת מהגדילה של עם ישראל, הם אמורים להתקרב לעם ישראל. ופה הם פיתחו, דת מקבילה, שזה בעזרת השם נראה בשבוע הבא את ה... את הסיבות להתפתחות של הדתות בשלב הזה של ה...